הוא אחד מכוכבי ההיפו בארץ ששינו את התפיסה, אולי די מוטעת מיסודה של איך ראפרים צריכים להתנהג ולהיראות. כבר כמה שנים הוא נותן את הלב והנשמה, מביא את הסוואגה, הוא מבטיח שהכל יהיה סבבה, ועכשיו הוא יוצא לסיבוב הופעות חדש בכל הארץ. שלום נצ'י נאץ'. אני אכלתי חשבונכם צהריים, ארוחת צהריים, בחדר אוכל, ואני מאוד מרוצה. זאת גולת הכותרת. בחייתי, זה העניין. זה העניין. רגע, שנייה, בכלל, איך אני פונה לך נצ'י, רביד, פלוטניק? רביד. או פלוטניק, או רביד, או נצ'י, או נצ'י, כאילו איך שבא לך, אבל רביד. אבל רביד. כולם קוראים לי רביד. הכרחתי אנשים בגיל 15, לקרוא לי נצ'י. כלומר, זה לא משהו שקרה טבעי. אני אמר, אני נצ'י נצ'י, אני ראפר. והיום אני עדיין ראפר, אבל אני לא כזה מרגיש נצ'י. ראפר מתבגר אולי, בגלל... כן, אולי, לא יודע. אבל זה פשוט מרגיש טבעי, אז אני הולך עם מה שמרגיש טבעי. יש בי צדדים יותר רציניים, ויותר אישיים, ועמוקים, ויש גם את הצחוקים, ואת הטמטום. זה הכל חלק מאיזשהו עניין. זה גם קשור לזירה הזאת בארץ, של הסצנה, שהיא קצת, זה לא הגנגסטה ראפ שאנחנו מכירים ארצות הברית, נכון? כן, זה לא אמור להיות כזה. אתה אומר שבארץ אין מקום לזה. יש מקום להכל, ובהיפופ יש גם, בתוך הז'אנר הזה יש כל מיני סגנונות, וכל מיני פנים, כאילו, של הדבר הזה. אני מביא את עצמי, אני בא עכשיו, אני אהיה משהו שאני לא, אני כפרה, כאילו, אני... אז אני זורם עם זה פשוט, וכשהתחלתי לזרום עם זה, אז פתאום זה התחיל לעבוד. אז אמרתי, רגע, אוקיי, אז אני אעשה מה שבא לי, לא איך שאני אמור, כאילו להתאפס או לראות. אתה אומר מה שבא לי, אבל אתה נתפס בקרב הרבה אנשים כקול של הדור, נקרא לזה ככה. אוקיי. אתה יודע, לא אני אמרתי, אחרים, רבים וטובים אחרים אמרו. משקרים. אתה לא מרגיש ככה? לא. אני מרגיש שיש לי קהל שאוהב אותי, ואני אוהב אותו. וזהו, קול של דור זה גדול עליי. אבל אתה מרגיש שאתה משפיע על הסצנה החדשה הזאת של הראפרים הצעירים שגדלים עכשיו? חלקם, אבל הם גם... מה שמגניב לראות זה שהם כל כך... כנראה בגלל שהם גדלו לתוך דור של קדמה, שיש לזה את היתרונות של זה, הם נורא נורא חכמים, יש להם הרבה מידע, יש אינטרנט, הם יש הכל, שלנו לא היה כשגדלנו כביכול. הם סופר אינטליגנטים וסופר עצמאים, הם לא תלויים בחברות תקליטים, הם לא תלויים באף אחד. ויש מידע חופשי, אז הם יכולים לצמוח בצורה שלדעתי כאילו הרבה יותר רחבה ממה שראינו פה, כאילו בז'אנר הזה בארץ. אם כבר ניצול ציני, דודו פרוק. גאון. גאון, אבל הוא קצת מכחיך את מה שאתם עושים, לא? הוא לא, הוא עושה את זה הומוריסטי, והוא עושה את זה מדהים, ותקשיבי, חגורה שחורה בלעשן הרגילה. זה גאונות, וגם הקטע המגניב הוא שזה מודע לעצמו, זה צוחק על עצמו. והקהל כאילו מבין את זה. ואני חושב שהוא מדהים. אני חושב שכאילו, ראיתי איזה סרטון שלו באיזה פסטיבל שהיה עכשיו, מטאור. כן. וראיתי אותו עושה את השיר הזה, את חגורה שחורה, ולא ראיתי דבר כזה בארץ. כלומר, לא היה, כאילו, את הטירוף הזה שקרה כשהוא עשה את השיר הזה, זה היה טירוף. אני מרגישה שיתוף פעולה מתקרב? לא דחוף לי, כי אני גם, כאילו, באוזן, אני שומע אותו כמאזין, לא כאילו, אני ראפר, אני נט שינט, ואני שומע עכשיו את דודו פרוק. שומע את זה ואני נהנה, וכיף לי. זה לאו דווקא, יש מלא מוזיקאים שאני מעריץ, שאני לא רואה את עצמי כמשתף איתם פעולה, אבל אי אפשר לדעת. דיברנו על זה שאתה קול של דור, ומי שאולי איתך בקול של הדור הזה, זה... זה טונה אולי? לא, אין מצב, התכוונתי רק את שלמה ארצי. איך הם ידעו? מה הולך פה? תשמע, אנחנו גאונים, גאונים. לא, התכוונתי רק את שלמה ארצי ואבים גפן, אבל כן, ברור טונה, לא? ומי שאיתך, הקול של הדור שלי בירושלים, זה שלמה ארצי! בסדר, השאלה בלתי נמנעת. אני חושב שנצ'י נצ'י, זה מניאק, סתם. השאלה בלתי נמנעת. יש תחרות סמויה? חס ושלום. יש תחרות שאני שומע את השיר שלו, הוא כמו אח גדול בשבילי. הוא מהאנשים שגידלו אותי ממש. יש את לוקאץ' וסולג'יי וצ'ולו ופישי הגדול וטונה אחד מהם. שממש גידלו אותי. יש את זה שאני שומע את השיר ואני אומר, בן של סונה, יהוא זה שיר מטורף. יש את זה. שים וככה, אני גם כותב שיר כזה, אני גם רוצה שיר כזה. יש את זה. אבל מה זה, אני... זה אח שלי. תגיד, אם היינו מדברים... צר, כאילו, אני מתנצל, כאילו צר לי, אבל אנחנו חברים מאוד מאוד טובים. לא תצא, אתה הורס את הכותרת. טונה זה מניאק, איפה המצלמה שלי, איפה המצלמה? אתה יודע שאתה נרשם. טונה, אם אני תופס אותך, אני הורג אותך. סתם, אני אוהב אותך, תשלח לתעני להודעה בוואטסאפ. בואי נדבר קצת תוכן, אני מקריאה, מצטטת מתוך השיר לפעמים. הון שלטון, עולם תחתון, שטח אדמות, כלי משחק, פוליטיקה ומלחמות. אין סיכוי שנוכל לקנות דירות. אין למי להצביע. אין בחירות. איזה מי שיכול לקנות? אני כתבתי כפה, אני יודע מה המשך. ואלה מילה זה הבחירות, קונים אותנו עם קצת כפרה, קצת חביבי, לא מאמין לאף אחד, בטח לא לביבי, תכף נדבר על החלק האחרון. הכוונה היא שכאילו, הפשוטו כמשמעות של זה, שמנסים לדבר אלינו בשפה עממית, בשביל שאנחנו נצביע עליהם בקלפי. זה הכוונה, כאילו קונים אותנו עם קצת כפרה, קצת חביבי. אני עוקס את עצמי בזה שאני אומר, אני לא חכם גדול, אני אידיוט, מאותו השיר. אני לא, שאני גם לא, כאילו, אל תלכו אחריי, אני גם לא איזה גאון גדול, זה פשוט דעתי. ככה אני תופס את העולם.
אז אתה אומר שצריך להתמקד לטוב, מצד שני אתה אומר פה, אין למי להאמין. אתה לא מאמין לאף אחד? בטקסטים צריך גם להתמקד בדברים השליליים. כלומר, זה האמת שלי, זה מה שאני חייב לספר. בשיחות עם התקשורת כפרה, בטח אני אגיד לך, זה מנייק וזה שרמית וזה מלשין. יש למי להאמין אבל? מה, כאילו בפוליטיקאים? לא יודעת, בכלל, תבחר על עצמך מה שאתה מאמין בו. חיים נפלאים, חיים מדהימים, אני מאמין בבני אדם. יש מקום למחאה בארץ בשירי ראפ? בוודאי, יש מקום, אני חושב שיש מקום לכל דבר, זה עניין של מה בוער לך ומה אתה רוצה לספר, כאילו, אז זה מאוד אינדיבידואלי מאדם לאדם, אבל יש מקום, כאילו גם צריך שיהיה, תודה. טוב, נסיים אולי במשהו אישי, כי אם כבר ציטטנו משירים שלך, אתה עדיין מחפש את החצי השני? לגמרי. או, בנו, תפנה למצלמה, איפה המצלמה שלו? אני מוכן, ויש לי כסף להשקיע, ו... כסף להשקיע, ככה אתה קונה בחור. זה כמו של פעם, כמו הדור של פעם, אני יש לי, אני יכול לממן ככה. אין לי מה, אין לי כסף להשקיע. אין לך, אבל זה רלוונטי, בקיצור. לגמרי, כן. לרלוונטי. טוב, נצ'י נצ' יוצא לסיבוב הופעות חדש. בכל הארץ תוכלו לתפוס אותו גם בפסטיבל בומבוקס ב-22 בספטמבר בפארק נחל חדרה, וב-27 בספטמבר במוזיאון פתח תקווה לאומנות. אמת. אמת, נצ'י נצ', רבית, תודה. תודה רבה לך.